כל יום, אם אי פעם בכלל, אנחנו פותחים מהדורה בחשיפה של אתר טבע, שלא אתם הצופים, לא הארגונים הירוקים, ולא הרשויות בישראל יודעים על קיומו. הערב אנחנו מפרסמים שלאורך יותר מ-10 קילומטרים זורם נהר בתוך קניון ענק, וסביבו מצוקים בגובה עשרות מטרים. הנהר הזה שוכן בתוך שטח הזיכיון של מפעלי ים המלח, זאת הסיבה שקיומו נשמר בסוד, וזאת גם הסיבה שכרגע הוא נמצא בסכנה גדולה. איך דבר כזה קורה? החשיפה של אורן אהרוני עם הצלם דור קשלס והמקליט עומרי אמיר. איך הייתם מגיבים אילו היו אומרים לכם יום אחד שבישראל יש נהר שאיש אינו מכיר? ובכן, יש כזה. וואו! וואו, אחד גדול. מים בעוצמה כזאת, זה עוד חצי מהעוצמה ש... שליש מהעוצמה שנראה. ואני עומד מלמעלה, קניון לבן, מים בשטף לא נתפס. נופים שאתה, שאתה לא יודע, אתה במדבר יהודה, אתה רגיל לנחל הרוגות, נחל משמר, זרזיף קטן של מים, מי שיטפונות, ופתאום אתה רואה נער, נער זורם באמצע המדבר. אורכו קילומטרים רבים הוא זורם בתוך קניון חצוב בעומק של 20-30 מטרים, הוא מזכיר את צורתו של הגרנד קניון. המים זורמים בו כל השנה, וכמעט אין איש שיודע מה יש שם בתוך הקניון הזה. אני רוצה לשתף אותך באיזה תגלית מדהימה שאני פשוט נסער בתוכי. אני יוצא לי כבר כמה פעמים לטייל במיצר לינץ', אתה יודע, האזור היבש שבין הלשון לבין מצדה ונחל רחף. וכולם חושבים שזה אזור של בוץ ושאין בו שום דבר. נכון, יש שם מואבות, מוקשים, כל מיני דברים כאלה. יש שם קניון נחל זורם בעומק של 20 מטר עם זרימה אדירה. שמע, אני חושב שאולי לקחת איזה פטריות הזיה. אתה בטוח שזה מה שראית? איש אינו מכיר, לא הארגונים הירוקים, לא הרשויות, לא גיאולוגים, ואנשי תיירות לא היו שם. כמו למצוא יבשת חדשה, אבל בישראל. הייתם מאמינים שיש דבר כזה? אתם הייתם שם? אתם מכירים את המקום? לא. אתה מטייל באזור כבר כמה זמן? 30 שנה. באזור? כן. מכיר את האזור? מכיר את האזור מצוין. כמו כף יד? ממש. ואת זה? את זה לא הכרתי. פשוט בהלם. בהלם, בהלם שיש מקומות כאלה. פשוט אני בהלם. מאות פעמים עברתי פה על הכביש. מאות פעמים הדרכתי מטיילים. מאות פעמים... הלכתי בכל הקניונים שנמצאים ממערב לכביש 90, זה היה נראה כמו אזור שאין בו שום דבר. בשבוע הקרוב נשדר פרויקט מיוחד שיחשוף את הנהר הסודי שנמצא בשטח הזיכיון של מפעלי ים המלח. האם הפלא הזה שאנו מגלים עכשיו נמצא בסכנה? האם למפעלי ים המלח היה אינטרס להסתירו? והאם ימשיכו להעלימו מעין הציבור? אורן אהרוני, היי, אנחנו איתך, אז קודם כל נגיד שהפרויקט המלא מחר וביום שלישי. בינתיים יש לך גם עזרה לסקרנים, וגם תספר לנו שאחרי שהארגונים הירוקים הבינו שאתה לא עובד עליהם, מה בכל זאת הם מתכוונים לעשות? קודם כל נתחיל ולומר שמי שראה את הכתבה עכשיו ומי שיצפה בתמונות האלה, בצילומים האלה בהמשך השבוע, לא להיכנס לשטח. זה מקום מסוכן, הוא מלא במוקשים, וזאת סכנת חיים אמיתית. להגיע לשם, לכן אנחנו אומרים את זה חד וחלק, תיזהרו ואל תיכנסו. בימים האחרונים ליאורן מר שגילה את המקום ואני מדברים ונפגשים עם הארגונים הירוקים, מוסדות התכנון, החברה להגנת הטבע, רשות הטבע והגנים, הוות"ל, המשרד להגנת הסביבה, המכון הגיאולוגי, כולם נפעמים, מתרגשים, לא מאמינים למראה עיניהם, מחכים גם הם לראות את כל הצילומים האלה, גם הם לא היו שם. המקום עמוס בתופעות טבע ייחודיות בעולם, ועולה חשש שעבודות שנעשות שם על ידי מפעלי ים המלח חורגות מהאישורים, ובכלל, שימי לב, שכל אישור פרויקט קציר המלח תוכנן על בסיס נתונים לא נכונים שהוצגו בפניו על המקום, של המקום הזה. על כל הדברים האלה נדבר מחר. ניקח אתכם לסיור מדהים בלעדי בנהר שאף אחד לא ידע שהוא קיים. תודה רבה, אורן.